שהיא תשכב איתו. לא, ואז הוא בא. לא, היא תשכב עם הדוב הזה, ואז הדוב בא מהעבודה ורואה... מה נשמע? ואז היא תופסת אותו, סוחבת עם הזה. שיהיה סיפור, שיהיה עלילה. בלי ראש! בלי ראש! יאללה, תגיוני. אתה לא יודע, אני יכולה להסביר את הכל! אני לא צריך שתסבירי, זונה. זהו, תלמד הדובי, נגמר. לא, זה כל מה שיצור ממנו. זה חצי דובי. זה שובי דובי. שברתי את הלב! שברתי את הלב! אני חצי בן אדם. אני חצי דובון. אני נעלם! הנה, היא קרתה לו טוב, היי. כמה מילים. הנה, תלמי אותה. רגע, אני אגיע אלייך עוד מעט. אין לך מה להגיד? לירון? היי. היי, יש לך מה להגיד? כל הכבוד. תמר? צלם. כמה מילים? אתה? היי, סתם פסיכית. זה השעה, חברים, השעה כבר 2. זה המלך. זה השמפניה של הדרך. כן, לא מצחתם באופן. מה? איפה? מה? אוכל של הסטודנטים. לא מתפקדת. שיר. נכון. זה על וידאו. היום זה יום בחיי הסטודנט לתקשורת. מי קיבל כרטיס סטודנט דרך אגב? אני לא קיבלתי. ידע לו סטודנט. בואו, זה מלון. אומר מלון. רגע. קיבלת אותו לפני